מנהלת תיאטרון בית לסין, חברה בפורום התרבות בוועד, ופעילה מאוד בלהשיב את המצב לפחות לחלקו. תשמעו חברים, האדמה רועדת. אנחנו יושבים בבית 5 חודשים. הפתגם המפורסם, ההצגה חייבת להימשך, איבד את המשמעות שלו ככה, כמו אבחת חרב. אנחנו הופענו חולים, בריאים, במלחמות, באינטיפאדה, בכל מקום שהיו צריכים אותנו. לא היה מצב שהפסקנו הצגה אי פעם, כי זה כמעט הדבר החשוב ביותר, להמשיך בכל מחיר. והנה אנחנו יושבים, 5 חודשים אנשים יושבים בבית, אומנים, יוצרים, פועלי במה, איפור, תלבושות, כל התעשייה הגדולה. הגדולה, אתם יודעים שתיאטרון בישראל הוא מקום ראשון בעולם בצפייה לפי דוח אונסקו? וזה נגמר, וזה לא קיים. אני ראיתי את המונולוג של קטורזה. הוא אומר, אפילו לא מדברים עלינו. בטלוויזיה שאומרים מה עדיין סגור, לא מזכירים אותנו. זה באמת כמו דבריה של אורלי, כאילו מישהו מלמעלה תכנן ככה בשביל בנעימות. לא להזכיר אותנו. ואני מייצגת גם את העולמות, את הפרינג', את המוזיקה. כל אומנויות הבמה, כל אומנויות הבמה נעלמו. חוץ מהמוזיאונים, וראה איזה פלא, מפוצץ במוזיאונים. אנשים עומדים בתור בצורה תרבותית, מחכים להיכנס שעתיים. וזה קורה, אני לא יודעת איך הם יצאו מכלל, ואיך הם הצליחו להיכנס לתוך החלום הזדמנויות הקטן הזה. אבל עלינו לא מדברים. זה לא ייתכן. 5 חודשים בבית ואין תאריך יעד. אף אחד לא מדבר. אני שומעת שמדברים על טיסות. על טיסות מדברים. אבל לא על חזרה לתיאטרון. עכשיו, אנחנו עובדים באולמות גדולים. האולמות הגדולים הם הנפגעים הגדולים ביותר. אנחנו לא הכנסנו שקל אחד ב5 החודשים האלה. תיאטרון שהיה מכניס, אני מדברת על התיאטרון שלי, 45 מיליון שקל בשנה, לא הכניס שקל אחד. איך אתם רוצים ש... לא נוכל להיפתח אי פעם אם זה יימשך. אם אנחנו לא עושים חזרות, אם השחקנים והעובדים הם לא עובדים, לא נוכל. אז אני רוצה לדבר על כמה נקודות. יש מתווה, קבעו מתווה. קיבלנו את התו הסגול. קיבלנו את המגבלות הכי קשות עכשיו, הכי קשות. מה זה 19 איש? מה זה 19 איש באולם? זה מגוחך. באמת, אני לא רוצה אפילו לדבר על זה. באולם של 1,000 מקומות אתה יכול להכניס 100 איש ברווחה, עם מסכות, לשבת שורה, כן, שורה לא. יש דרך לפתור מקום. אל תגידי את זה. כן, למה? אל תגידי את זה. לא, הוא לא רוצה להגביל אותך, הוא רוצה... אני לא רוצה שתגבילי אותנו, אני... לא, לא, לא. לא, אני מתכוון ללכת על הרבה יותר גבוה. סליחה, אני מתנצל. צריך להיות כפרופורציה לגודל האולם. העיקרון שאפשר לרווח. כן. לא, רק זה מה שרציתי. המסעדות פתוחות, חדרי הכושר פתוחים, האוטובוסים נוסעים, הרכבות פתוחות. זכות הוועדה. בואו נלך הלאה, מכוני הכושר, עוד דקה. תיסוף את התרבות. כולם היו בניי, חוץ מי. אנחנו פתחנו לזמן קצר, שבועיים שלושה, מהשלושה אני מנכ"ל הפילרמוני, יסביר לכם איך הוא פתח וכמה אנשים היו, ומיד סגרו אותנו. כאילו משתיקים, התחושה היא שמשתיקים אותנו, לא רוצים שנופיע. אז רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, האדמה בוערת, אנשים לא ישבו, עד עכשיו התנהגנו נורא יפה, אפילו לא היינו בהפגנות, אלא רק בודדים, לא כגופים יוצרים שיש מאחורי 150 אלף אנשים. אני לא רוצה להגיד שאנחנו נפתחתי אם ייתנו לנו או לא ייתנו לנו, אבל זה מה שיש. סוג של מרד, כי לא ייתכן שלא מתייחסים אלינו. לא ייתכן רבותיי. אני מבקש את העזרה שלכם, אני שמעתי אתכם, אני מאוד התרשמתי מהגישה שלכם. משרד התרבות עובד חילי. כבוד השר חילי טרופר עובד ימים ולילות כדי לקבל אישורים. הוא לא מקבל.
אבל הוא שר, הוא בזוב הזרוע המבצעת. בשביל זה אנחנו כאן, ואנחנו נעשה את המלחמה. הבעיה שלנו יותר גבוה גם. יש קבינט, מה אתה עכשיו? חייבים לשמר את רוחה של התרבות הישראלית. אתם חייבים להפוך למרכז רוחני, ואז אתם תפתחו. לא, לא, לא.